שלום לכולם. היום אני אלמד אתכם איך לשחזר את הדלת שהתפרקה, שהבסיס שלה התפרק, ואיך להחזיר את הדלת לעבודה תקינה. זאת עבודה יחסית פשוטה, ועם קצת מאמץ כל אחד יכול לעשות את זה בבית. בואו נתחיל. מדובר על מקרר אלקטרה עם פריזר עליון שהדלת שלו התפרקה, ועכשיו אנחנו נראה איך אפשר להחזיר את הדלת למקום. הנה, כפי שאתם רואים, כשאני סוגר את הדלת היא לא נסגרת כמו שצריך. בשביל התחלה אנחנו נפתח את הברגים העליונים שנמצאים מעל המקרר, מעל הפריזר. אנחנו נפתח את הברגים עם בוקסה 8 מילימטר. אחרי שאנחנו נוריד את הדלת של הפריזר, אנחנו נראה שיש עוד כמה ברגים שצריך להוציא. מדובר על הברגים, על הציר העליון שמחזיק את הדלת מלמעלה. אנחנו פותחים את הדלת עם בוקסת 8 מילימטר ובוקסה רגילה פיליפס. אחרי שהוצאנו את הציר, אנחנו נוציא את הדלת עצמה ונהפוך אותה כך שהחלק התחתון יהיה למעלה, בשביל לראות מה בדיוק התקלה. כפי שאתם רואים, כל הציר התפרק מלמטה, כל החלק התחתון מלמטה התפרק, ונשאר רק חור במקום מה שהיה. את החור הזה אנחנו נצטרך לשפץ. בשביל זה אנחנו ניקח חומר אפוקסי. הוא נמכר אצלנו באתר, ואנחנו נמלא בו בעצם בעיסה שלו את החור הזה. בשביל לקנות אפוקסי באתר שלנו, תגלשו לכתובת שמופיעה מתחת לסרטון, ושם תוכלו לרכוש את האפוקסי. נרטיב בהתחלה את הידיים כדי שהחומר לא ידביק את הידיים, ונמעך את החומר. יש שם למען האמת שני חומרים פעילים, שכשהם מערבבים ביניהם נוצר חומר מאוד חזק. בהתחלה זה נראה כמו פלסטלינה, אחרי 20 דקות זה נהפך לאבן. מה שאתם רואים עכשיו זה פלסטיק שהוא היה בראשיתו בתוך הדלת, ועכשיו הוא התפרק ונשאר על הציר. אנחנו נחזיר אותו למקום בעזרת האפוקסי. אנחנו נמעך את הדבק האפוקסי, וחלק ממנו, כמו שאתם רואים, אנחנו נכניס פנימה אל תוך החור, נמלא בו את החור, ואת הפלסטיק אנחנו נשים בתוך החומר האפוקסי. לפעמים נשאר ממש מיקום של הפלסטיק איפה שהוא אמור להיות, בתוך הדלת, שעריות של הדלת, ואם אתם תצליחו להבחין, אז זה כמובן יעזור לכם לשים את הפלסטיק הזה במקום שלו, איפה שהוא אמור להיות. ועכשיו מה שנשאר לעשות זה להצמיד את החומר האפוקסי אל הפלסטיק, ובכך לעטוף אותו מכל הכיוונים האפשריים. וככה זה אמור להיראות אחרי שאתם סיימתם. החומר האפוקסי אמור להיות מתחת לפלסטיק. וזה הציר שאנחנו נשים בו את הפלסטיק כשנהפוך את הדלת.
עכשיו אנחנו נצטרך לחכות 30 דקות עד שהחומר לא יהפוך למוצק. בואו נחזור לדלת שלנו ונראה מה קרה. אחרי בערך 20 דקות אנחנו נחזור לחומר ששמנו ונוודא שהוא נהפך למוצק כמו אבן. כפי שאתם רואים, החומר נהפך לחומר מאוד מוצק, וכך גם החומר שאנחנו שמנו בתוך הדלת. אחרי שווידאנו זאת, אנחנו נחזיר את הדלת למקום שלה, וכפי שאתם רואים, הפלסטיק הזה אמור להיכנס בתוך הציר של הדלת. אחרי שהכנסנו את הציר התחתון, אנחנו נשים את הדלת במקומה ונחזיר גם את הציר העליון. כפי שאתם זוכרים, אנחנו סוגרים את הציר העליון עם שני ברגי 8 מילימטר ובורג אחד של פיליפס. ועכשיו, כפי שאתם יכולים לראות, הדלת נסגרת כמו שצריך, ונשאר לנו רק להחזיר את הדלת של המקפיא למקום שלה, וסיימנו את העבודה. לפני שסוגרים את הברגים העליונים, אנחנו נצטרך לוודא שהדלת יושבת כמו שצריך, גם משמאל וגם מצד ימין. עכשיו אנחנו נסגור את שלושת הברגים העליונים ונסגור את המכסה. זהו, כל כך פשוט. אנחנו סיימנו את העבודה. אני מקווה שזה היה מובן לכם. אם מאיזושהי סיבה אתם לא מצליחים לתקן את זה ונתקלים בבעיות, אז אני פה לשירותכם. שמי דוב ואני טכנאי עם ניסיון של 12 שנה, ואני פה לשירותכם. בהצלחה.